לאחרונה אנחנו עוסקים בנושאים חשובים מאוד. אחד הנושאים החשובים מאוד זה חשיבות הקמת מדינה של תורה. לא מדינת הלכה, אלא מדינה של תורה. וההבדל הוא ברור, אני אסביר את ההבדל. המדינה של הלכה, זאת אומרת, אדם נשאר כמות שהוא. יש הלכה כמו שיש בית משפט ויש חוקים, שאנשים יושבים ועושים חוקים. ואיפה עושים פקולטה למשפטים, לומדים משפטים, אחר כך יש בתי משפט, יש מערכת שלמה. אי אפשר לתת מערכת שלמה של משפט על עם שהוא לא חונך למשפט. הכתוב, חוקיו ומשפטיו לישראל עשה חן לכל גויים ומשפטים על ידו. זה לא מדינת הלכה, זה מדינה של תורה, מה הכוונה? אצלנו ילד מתחיל ללמוד את משפטים, ילד שמתחיל לקרוא, הוא לומד תחומש, אין למשפטים מה שאתם עושים לפניהם. אנחנו מחונכים למשפט. העם ישראל זה לא עם שיש לו מדינת הלכה, אלא כולו מדינה של תורה. וזה כאן הנקודה החשובה שצריך לדעת. הגיע הזמן שאנחנו נסביר את זה לחיינו הטועים, כמה חשובה שתהיה מדינה של תורה. לא מדינה של הלכה לבד, אלא מדינה של תורה, שכולנו חיים את התורה, ואז זה הכל מובן, הכל פשוט. נכון שיש כאלה שישאלו, לפי חוקי התורה אי אפשר להשליט מורה. נכון, יש שני מסלולים. יש מסלול של חינוך, וזה העיקר המשפט שלנו, שחנכים את האדם שלא ירצה בכלל להיות רע. לא להרקיע את האלימים ואת הפושעים שלא יחטאו, אלא בכלל מחנכים את האדם שלא יהיה בכלל אלים ולא ירצה לכתוב בכלל. זה התורה שמחנכת אותנו מראש, אבל אם החינוך לא הועיל, יש להרתיע, יש משפט המלוכה, שזה כמו שכתוב בשולחן ערוך. מכים באנשים שלא מן הדין, אפילו להרוג מותר, אם צריך את זה. יש סמכות מלאה, זה נקרא משפט המלוכה. יש משפט התורה, יש משפט המלוכה. הולכים ביחד, אבל בתנאי אחד, שמשפט המלוכה ומשפט התורה שולים זה בזה. אתן לכם דוגמה. אחד מהמשפטים של, של חכמנות, שחזל תקנו, הפך להיות משפט רצחני. אני רואה, ממש הפך להיות מפלצת. מפלצת. כשחוקי המדינה התערבו בחוקי התורה, מדינת חוק נכנסה למדינת, השתלבה במדינת התורה, תראו מה שקרה. יש חוק הלכתי, רחמני פשוט, חובה על האבא לגדל את ילדיו עד גיל 6. גם במדינת ישראל, 6 זה היה פעם אפשרות, גם לילד בגיל 6 היה, אני זוכר את הילדים שהיו מחלקים עיתונים, מצרצחים נעליים, בגיל 6 כבר היה אפשר להתחיל, ילדים שהתחילו לפרנס מכור סיגריות וכדומה. זה היה חוק, החוק התלמודי. באו לארץ ישראל, יש בית ספר רממי, אז הגדילו את זה עד 12, עד 13, עד סוף בית ספר נדמה לי, אחר כך הגדילו את זה עד הצבא, עד 18. יפה. זה הכל טוב ויפה, כשאדם חי עם אשתו במשפחה עם הילדים, הכל בסדר. כי ההורים מגדלים את הילדים גם מעבר ל-18, גם עד החתונה, ואפילו עוזרים אחרי החתונה גם, יש הרבה הורים שעוזרים גם אחרי החתונה שהסתדרו. אין בעיות עם ההלכה הזאת, אבל מה קורה? כשיש משפחה שמתפרדת, מתגרשים והילדים אצל האישה, מה קורה? על פי ההלכה היהודית, שש שנים, אפילו נגיד היה עם כל מה שקורה היום, שיורדים לחייו של הגירוש, ולוקחים בן את כל מה שאפשר, הוא לא יכול להקים משפחה, אבל שש שנים סך הכל, וזה משתחרר מכל העיבוד הזה. היום, ההורים מתגרשים, אבא חייב לפרנס את הילדים, לא אישה, היא יכולה להיות מיליונרית, היא לא חייבת לגירוש לתת. ולא רק זה, יש עניין שהגמרא אומרת שבחד הבית, כי שוכלים ביחד, אז ההוצאות מתחלקות לכולם. זו עובדה שכשהם היו ביחד במשכורת נמוכה, יחסית הסתדרו טוב. אחר כך, כשהוא מתגרש, אז סוחטים ממנו עד מה קורה כל שנה. קרוב למאה, לפחות 100 איש מסתבדים כל שנה בגלל החוק הדרכוני הזה. בהלכה יהודית זה לא ככה. אדם שאין לו, לא חייב לפרנס. במיוחד, אם לאישה שיש, למה שהיא לא תפרנס את הילדים שלה גם כן. אז אנחנו פה רואים שחייב להכניס את החזרה, את הממד האמיתי של תורה, לחנך את עם ישראל צריך את התורה, זה בידינו. אנחנו צריכים לדעת, אנחנו נמצאים ממש בתקופה של גאולה ממש, אבל מה מעכב את הגאולה? כתוב,
שופטים, משפט צדק צריך להיות. ציון במשפט תיפדה ושווה בית זכר. צריך להיות, זה יכול להיות רק עם חינוך תורני. לא, אנחנו לא באים להנחית על החילונים את המשפטי התורה, כי הם לא מבינים את זה, ואז יש התנגדות, לא לזה התכוונו. התכוונו שצריכים להקים מערכת הסברה שתסביר ליהודים. אנחנו עמדנו כולנו בהר סיני, כולנו בנים של אברהם, יצחק ויעקב, כולנו יש למטרה אחת, ואני רוצה גם כן להסביר להם היטב. תראו, ארצות הברית, השיא שלה היה 6 מיליון יהודים. לפי הריבוי הטבעי של ארצות הברית היה צריך להיות לפחות 9 מיליון. לפי ריבוי אצל עם ישראל היה צריך להיות 12 מיליון. מעולם לא עלה מ-6 מיליון, רק ירידה, ירידה, ירידה. מדוע? הפסיקו לחיות את התורה. יש שם רחמן לצלן, היהדות הרפורמית הרסנית הרסה את היהדות. תראו מה שקורה שם. הסטטיסטיקה מראה שבעוד 100 שנה מכל 100 רפורמים יישארו בודדים. אפילו מהקונסרבטיבים יישארו, או מתוך 100 יישארו עשרות בודדים. מיהודים שומרי תורה מצוות יהיו עוד 100 שנה, מכל 100 יהיה יותר מ-1,000. תראו את מדינת ישראל. מדינת ישראל לפני 70 שנה היינו קצת יותר מ-600,000. היום ברוך השם פי 10. כי יש כאן הרבה תורה והרבה יהדות. אומנם לא מספיק. אם היה יותר, המדינה הייתה מצליחה הרבה יותר. זה העבודה שלנו. משפט התורה זה לא מדינת הלכה, זה מדינה של תורה. הכוונה שכולנו מחונכים כיהודים ששומרים את מסורת אבותינו, אברהם יצחק ויעקב, מעמד הר סיני שכולנו עמדנו שם. מה פה הכוונה? נשמות כולנו הייתה שם. ולכן אפילו גר שמתגייר באמת, נשמתו גם כן מושפעת ממעמד הר סיני. זה מה שאנחנו צריכים להחדיר לכל הכי נטעים. תראו את אמריקה, מה קורה לה. יהדות אמריקה, שוקעת ושוקעת ושוקעת, וכל יהדות בתפוצות. איפה שאין תורה, אין המשך ליהדות. אם אנחנו רוצים להמשיך את עם ישראל, שזה אור לעמים, עם כל המעלות שיש לעם ישראל, שאנחנו רואים היום, הקדוש ברוך הוא חנן אותנו, הרבה מתנות שהעולם נהנה מהם. מארץ ישראל יוצא כל מיני פטנטים של מים, של רפואה, וכל מיני דברים בעולם. הכל מתנתם מישראל לעולם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה. אם אנחנו לא נסביר לאחים הטועים שזה המצב של עם ישראל, שהוא חי על פי התורה, כי זה עם ישראל לכך נוצר, אנחנו מחטיאים את המטרה. זה התפקיד שלנו, לא מדינת הלכה, אלא מדינה של תורה. מדינה של תורה, הכוונה שכולנו חיים על פי היהדות, לא מכתיבים לאף אחד את היהדות שהוא לא יכול, זה לא יעזור. אלא אנחנו מחנכים את עצמנו להיות עובדי השם, לומדי תורה, חיי את התורה, מילדות אנחנו מחיים. זה מה שהפסוק אומר, חוקיו משפטיו לישראל עשו אחרים לכל גוי. אצל הגויים לומדים משפטים רק באוניברסיטאות, בפקולטות למשפט. אצלנו חיים את המשפט, חיים את התורה. למה? זה מחנך אותם להיות יהודים טובים. אנשים טובים, יהודים טובים, פועלים לעולם ועולים לעצמנו.